יש לך סטארט-אפ, גם אתה מרגיש שמה שעומד בינך לבין ההצלחה הגדולה, למצוא את המשקיע הנכון, אז זהו שבמציאות זה קצת אחרת. 94% מהסטארט-אפים החרדים שגייסו כסף בין השנים 2014 ל-2017, נסגרו תוך פחות משנה. וכדי להצליח באמת, צריך הרבה יותר מכסף. צריך לדעת לנהל חברה, צריך לדעת לחשוב בראש של יזם, צריך סביבה עסקית, מקצועית, תומכת, שתדחוף אותך קדימה. ובדיוק לכן, לפני 7 שנים, הקמנו את תוכנית ביזלאבס. ביזלאבס היא תוכנית שמקדמת יזמות וסטארט-אפים במגזר החרדי. מרכז התוכנית הוא אקסלרטור, מיועד ליזמים שכבר עברו את השלב הראשוני ורוצים לגדול. אנחנו כבר אחרי 6 מחזורים, קהילת בוגרים שגייסו עשרות מיליוני דולרים, ופועלים היום בשווקים בכל העולם. אנחנו פועלים מתוך תחושת שליחות ללא מטרות רווח, חלק ממרכז ביזמקס, שהוקם על ידי קרן קמח, קרן אחים והרשות לפיתוח ירושלים. אני ניצן אדלר, מנהל התוכנית של ביזלאבס. יש לי ניסיון בניהול אקסלרטורים, בהקמה של קרן הון סיכון שמצליחה עד היום, והייתי גם מנהל מוצר בחברות כמו אורקאם, Water.io ועוד, והביאו אותי כדי לנהל את התוכנית ולעזור לכם להעיף את החברה שלכם קדימה. אז מה עוד תקבלו בתוכנית? חוץ מליווי צמוד ממני לאורך כל התוכנית, פגישות עם מנטורים, בכירים בתעשייה, חיבורים ישירים למשקיעים, ובסוף טיסה מפנקת לחול כדי לפגוש משקיעים. פעם שעברה היינו בלונדון, ואולי הפעם נגיע לסיליקון ואלי. רציתי להמליץ בחום על ביזלאבס, תוכנית מצוינת. תחילת הדרך של יזם זה מאוד מאתגר, מאוד בודד. בתוכנית ביזלאבס נתן לי אישית מעטפת מצוינת של תמיכה ולימוד, ועזר לי להגיע לאיפה שאנחנו כיום. ואנחנו היינו שותפים באחד המחזורים הקודמים של ביזלאבס, כאשר אנחנו יכולים לומר לכם שקיבלנו הרבה מאוד נטוורקים, הרבה מאוד כלים כדי לבוא ולהציג את החברה שלנו, הן אם זה למשקיעים, לרשויות כמו רשות החדשנות וכדומה, וכמובן בייצור והמשך הייצור והפיתוח של החברה שלנו כלפי מוסדות וכן לגבי אנשים פרטיים. ההרשמה למחזור 7 נפתחה, וזה לוקח בדיוק חצי דקה להירשם. כל מה שצריך לעשות זה למלא שם, מייל, טלפון, קצת על החברה שלכם, וזהו. אנחנו מתחילים את תהליך המיונים ממש בקרוב, ונשמח לשוחח ולתת לכם עוד פרטים. אל תחכו למחזור הבא, ההזדמנות שלכם להתחיל היא עכשיו. בואו להפוך את הסטארט-אפ שלכם לסיפור הצלחה. אתם לא צריכים לעשות את זה לבד. ביזלאבס היא הקהילה שתלך איתכם צעד אחרי צעד עד ההצלחה.